ברוכים הבאים לאני שונאת תרגילים. בו בכל פרק אני אראה תרגיל אחד שלא עולה על דקה אחת. שלום, אז היום אנחנו נעשה תרגיל מול השיש, כי הרבה פעמים שאנחנו שוטפים כלים אז כואב לנו בגב התחתון. אז אנחנו מתרחקים טיפה מהשיש, מחזיקים את השיש ופשוט מזיזים את האגן בסיבובים לאחור וקדימה. הברכיים קצת כפופות, אני פשוט עושה מעגלים גדולים גדולים באגן, לנסות להוריד את הזנב מטה כשאני מביאה את האגן קדימה. אם זה הזנב שלי, הוא יורד למטה ושוב עולה. ויורד למטה ושוב עולה. ונעשה את זה לכיוון ההפוך. סיבוב וסיבוב וסיבוב. ואפשר להמשיך עם זה כמה פעמים שרוצים, עד שזה קצת משתחרר, ואם זה לא משתחרר, אז לנוח ולחזור לכלים אחר כך. ביי. ביי, עד לפרק הבא של אני שונאת תרגילים. תודה.